3, 4, חייך, חכה, סלמה, חלי. עוד פעם. שנייה, איך אני מתחיל? מה היה הסיכום? מה זאת אומרת? מה נגיד? אני כולו לבן. נגיד כאילו איך הגעתי לתחום. תתחיל עוד הפעם. שלום. שנייה, סורי. זה מקפיץ את הזה? כן. נערוך את זה? רגע, ברח לי עכשיו. רגע. לא. שלום, קוראים לי יוסי. שמי יוסי. שלום, שמי יוסי. אני בסדר בעמיד. תוך כדי ש... אוקיי, ככה, בסדר? לא, קפצתי בעניין לעניין, בהתחלה. שוקר. מה, אתה בכזה קלוז? שלי וזה. איך זה נקרא? מסך. לא, רגע. רגע, תן לי שנייה. שנייה, תעצור רגע. זה לא יסתדר. שנייה, שתחרר. לא. יואו! נתחיל מהתחלה משהו או קשה? מעצב... אוקיי. לא, זה לא טוב לי, זה מתבטא. קשה לי לחייך לתוך הדבר הזה. שנייה, מרח לי. לא יודע. לספר לכם קצת. נמחק. חיפשתי. הבנתי, נכון. אני בטח הכי קשה שיש לכם היום. לא, אל תדאג. אוקיי.